לא הייתי מוציא את הסיפור הזה לעולם, זה היה פשע. הרגשתי שאני מקבלת כל כך הרבה ידע, שהוא כל כך פרקטי, ויש לי מה לעשות איתו, שזה היה פשוט מדהים. זה, מהות הסדנה על פניו זה לבנות סדנה לעצמך, אבל יש כל כך הרבה ערכים מעבר לזה, להאמין בעצמך ולהיפתח, ולראות דברים בזווית אחרת. הסדנה מאוד מאוד עזרה לי להיות ממוקדת ולזקק את המסרים שלי ואת התובנות שאני רוצה להעביר לקהל, ויותר מכל, להאמין שיש לי סיפור מאוד משמעותי ויכול לסייע להמון אנשים לעשות שינוי בחיים שלנו. באמת יש לנו סיפור מטורף לכל אחד ואחד שהיה כאן בקורס, ואנחנו יכולים להעיף את עצמנו קדימה ובזכות זה גם להעיף אחרים. והמוטיבציה והשליחות והאמונה בעצמך וזה שמאמינים בך, אנחנו נעשה עם זה משהו מטורף. התובנה הבאה אומרת שכנס לעומק ותחפור ותגרד לעצמך. כולנו יש את הסיפורים האלה, לכולם יש סיפורים וכולם יכולים לבוא עם איזושהי הרצאה.